שמי ישראל אלירז, נולדתי בירושלים, והתחלתי בגיל מאוד צעיר לכתוב. אומנם התחלתי לכתוב שירה, אבל מהר מאוד עברתי בשנות ה-20 שלי לכתוב פרוזה, ונתפרסמו מספר ספרים, ולאחר מכן עברתי משום מה לכתיבת מחזות, והייתה תקופה מסוימת שחשבתי שהתיאטרון הוא הייעוד שהצבתי לעצמי, אבל לאחר 10-12 שנה וכתיבת 10 מחזות, נפגשתי עם המלחין יוסף טל, שאיתו כתבתי 6 אופרות, מה שהייתה חוויה יוצא דופן, שכנראה תפסה תפקיד חשוב מאוד בחיי, כי כתבתי איתו במשך 25 שנה. אל השירה הגעתי מאוד מאוחר, ב-1980, אני הייתי אז כבר בן 40, ובדרך כלל זה הפוך, שאתה מתחיל לכתוב שירה ואחר כך עובר לפרוזה, ואני הגעתי בגיל יחסית מאוחר לכתיבת שירה, אבל היום אני מוציא את הספר ה-30 שלי בשירה, כך שעשיתי דרך ארוכה למדי. אני תמיד האמנתי שכתיבה קשורה בשפה, בלשון, ומסיבה זו או אחרת, בתקופות שונות של חייך, אתה נמצא באיזושהי דחיסות שונה עם השפה. ויש ימים שבהם הדחיסות פחות גדולה, ואתה בעצם רוצה לספר עלילות גדולות, אתה תהיה בטח אז בתחומי הפרוזה. השלב שהגעתי אל התיאטרון היה שלב כנראה של חיפוש אחר איזשהו פרטנר, איזה אחר שאני יכול לדבר אליו, והדיאלוגים צמחו. המוזיקה הייתה תמיד נסתרת בתוך השפה, ואז היה מאוד מאוד טבעי שאני אעבור לכתיבת בבריות לאופרה, אם כי טבעי זאת מילה קצת קלה מדי. תמיד החוויה היא לחפש את מה שעדיין לא עשית, כי כל הזמן אתה עוסק בלשון. ואתה כל הזמן בעצם משורר, עד שאתה מגיע באמת להיות משורר, וזה התהליך שהיה אצלי, זה לקח הרבה שנים, ואני בעצם לא כל כך מצטער שהגעתי לשירה מאוחר, כי בעצם אני נושא איתי את כל השובל של הדברים שפגשתי קודם, ונכנסתי לתוך עולמה של שירה כאיש יותר מבוגר ובעל ניסיון יותר גדול, ובעל תודעה יותר רחבה על הלשון והשפה, שנראים לי כחומרים שבלעדיהם איננו יודעים להסתדר בתוך העולם שלנו. אולי אני אציין רק שאני חושב שהשפה עוברת תמיד, עד כמה שתופתעו לשמוע דרך העין. אתה רואה את העולם, והעולם חייב להיות מתורגם בתוכך דרך תמונות שהן בעצם מתפרשות לשפה, ואז אתה בספרות. ואם זה יישאר כתמונה, אולי תהיה צייר. ואם תתעסק רק בפן המוזיקלי של הדברים, אולי תהיה מחזאי. או אולי לא תהיה את שלושת הדברים האלה כאחד. אבל השפה היא הדבר שאנחנו הולכים אליה כאל אופק. ובדרך הזאת אנחנו נפגשים בז'אנרים השונים, שבמקרה שלי עסקתי בכולם. אבל למעשה אני תמיד טוען שאני עסקתי בעניין אחד. שהתגלגל שפרק אחד היה פרוזה, ופרק אחד היה מחזה, ופרק אחר היה פגישה עם המוזיקה, ובסוף הגעתי אל הפרוזדור הגדול של היצירה שלי, שהיא השירה. אקרא מתוך הספר בשבח הדברים החולפים. אני חושב שמשהו יקרה בקרוב, וחשבתי לספר לך על כך. אם זו אינה ידיעה מרעישה, זה משום ששכחנו את פלא היותנו בתוך העולם. מה שקורה בו קורה בלי הפוגה. זו העונה בקל לומר משהו על העולם ולחכות ליד. ודבר לא יבוא אם לא תאמר לו, בוא, שב, ספר מה עובר עליך. הכל גדול מאכיל. להבין את זה, זה לא דבר קטן. אקרא מתוך ספרי החדש שנקרא הילולות, שמופיע ממש בימים אלה. האם יש דבר מעבר לדבר הנראה, שהוא יופי חסר מוצא כמו זבוב, שמוביל אותנו אל דבש ההילולות? ומה יקרה כשפתאום נבין שאין היום הרבה מה לראות, אבל מחר יהיה?
כל מה שראינו חייב להיראות מחדש, כל מה שאמרנו חייב להיאמר מחדש. פתאום אנו מבינים מה שעוד נבין, דבר אינו משל, מהדר ומהדר, גשם וכלי, ואני כאן בשביל זה.